שלום לכם, אנשים טובים. בעזרת השם אנחנו פותחים את סדרת השיעורים שלנו על ספר מסילת ישרים, ספר שרבים יגדירו אותו כספר המוסר החשוב ביותר שנכתב אי פעם. מעטים הספרים שעיצבו את אישיותם ושינו את חייהם של אנשים כמו הספר הזה. אני בוודאי יכול להעיד על עצמי שהספר הזה הוא בעל השפעה כבירה ממש על מי שאני היום. במסגרת הלימוד אנחנו נקווה להקיף את כל ספר מסילת ישרים, מילה במילה, מתחילה ועד סוף, אבל היום אנחנו נעסוק במבוא לספר, לא במבוא של הספר, אלא במבוא לספר. ולפני שמדברים על הספר, יש לנו הוראה של חז"ל שצריך תמיד להעמיד את בעל השמועה לנגד עינינו, ולכן אנחנו רוצים לדבר היום על המחבר של הספר, רבי משה חיים לוצאטו, שמוכר יותר בתור הרמח"ל. אני לובש עכשיו חולצה לבנה כי זה מעמד חגיגי, אנחנו מתחילים ספר חדש, זה בשבילי יום חג, ואני מקווה שאנחנו נצליח באמת להגיע גם לנקודת הסיום ולהקיף את הספר כולו. אם אנחנו מדברים על הרמח"ל, אז אנחנו צריכים לדבר על הפרדוקס. הפרדוקס הוא, או לא יודע בדיוק, פרדוקס, דבר והיפוכו. כי בעיקרון אמרנו שהספר הזה הוא ספר מאוד מקובל. הוא ספר שהפך להיות קונצנזוס. עד כדי כך שאני חושב, באמת, בואו נחשוב על 1,000 שנים האחרונות, ממש ספרים בודדים אפשר להגדיר אותם כספרים שהם זכו למעמד כזה של מוסכמים על הכל ואהובים על הכל, אפילו על שולחן ערוך, שהוא ספר הפסיקה העיקרי היום בעם ישראל, אז הוא יתקבל אצל האשכנזים רק אחרי שהרמ"א הוסיף את ההגהות שלו, ואין כמעט ספרים שהם באמת מקובלים על הכל מ1,000 השנים האחרונות. ומסילת ישרים הוא כן, הוא נערץ על ידי כולם, לומדים אותו, חסידים ומתנגדים, חרדים וציונים, זה ספר שאפשר למצוא בכל בתי המדרש, כל העדות, אשכנזים, ספרדים, תימנים, כל שאר החלוקות שמוכרות לנו. החסידים מתלהבים מאוד מהספר הזה, בין היתר בגלל שהרמח"ל הוא מקובל, והם קשורים לתורת הקבלה, לפנימיות התורה, מה שהם מגדירים, וזה בא לידי ביטוי במסילת ישרים. המגיד ממזריץ' אומר שהדור של הרמח"ל לא היה ראוי לו, ואצל המתנגדים, אז גדול המתנגדים, אבי ההתנגדות, הגאון מווילנה, הוא היה מעריץ עצום של הספר הזה. הוא אמר שאם הרמח"ל היה חי, זו ציטטה המפורסמת של הגר"א, אילו הרמח"ל היה חי, הייתי הולך כל הדרך ברגל מווילנה ועד לפדואה. פה צריך לציין משהו, באיטליה יש עיר שנקראת פדואה, אז באנגלית קוראים לה פדואה, באיטלקית קוראים לה פדובה, אז לפעמים תראו אותה פדובה ולפעמים תשמעו את המילה פדואה. בכל מקרה, הייתי הולך עד לשם ברגל כדי ללמוד את הספר הזה. הוא אומר שאין בספר הזה תיבה, כלומר מילה מיותרת. יש אומרים שהמשפט המדויק היה שעד פרק י' א' אין מילה מיותרת, ואז נכנסים לפלפולים, מה הפריע לגר"א בפרק י' א'. בכל מקרה, הוא למד את הספר הזה 101 פעמים, וגם תלמידו הרב חיים מוולוז'ין, כאשר הרב זונדל מסלנט בא להיפרד מרבו, מרב חיים מוולוז'ין, אמר לו, רב חיים, הספר מסילת ישרים, הוא יהיה מורך. זאת אומרת, אתה נפרד ממני, אין לך עכשיו מורה, אז המורה שלך עכשיו הוא יהיה הספר הזה. גם אצל המשכילים, המשכילים, הוא היה מאוד מאוד אהוב הספר הזה, הדמות של הרמח"ל עוד יותר, בגלל סיבות שנפרט עוד מעט, אבל גם הספר הזה, אבי תנועת ההשכלה היהודית, משה מנדלסון, ממש חשב שזאת עבודה מבריקה, והספר הזה באמת מקובל על כולם. ואיפה פה הדבר והיפוכו? כי אתה שואל את עצמך, מי האדם שמסוגל לחבר ספר שהופך להיות קונצנזוס? היית חושב שזה אדם שהוא מאוד מקובל, שהוא עצמו היה מקובל על כולם. והאמת היא שבמקרה של הרמח"ל, ההפך הוא הנכון. במשחק מילים אפשר להגיד שהוא היה מקובל, לא מקובל. הוא היה מקובל במובן הזה שהוא היה אמון על תורת הנסתר, תורת הקבלה, אבל הוא היה מאוד מאוד לא מקובל. דמות מאוד שנויה במחלוקת. למעשה, במאות האחרונות, אחת הדמויות השנויות ביותר במחלוקת, בתוך העולם הרבני, שהיו לו חיים מאוד לא פשוטים כתוצאה מהדבר הזה. וזה הדבר המפתיע, כי אם היינו שמים בצד אחד רשימה של שמות, והיינו מדרגים אותם לפי עד כמה הם היו מקובלים על כולם, ושמים בצד השני רשימה של ספרים,
לא היינו מותחים קו בין הדמות הזאת של הרמח"ל לבין הספר הזה שאנחנו רוצים ללמוד, ספר מסילת ישרים. אז מה הסיפור של הרמח"ל ולמה הוא נקלע לכזאת מחלוקת קשה ואיך זה קשור למסילת ישרים? אז קודם כל הוא נולד בשנת תף סמך זין, שזה בלועזית כנראה 1707, אני אומר כנראה, כי יש תמיד את השלושה חודשים האלה של, שזה יכול להיות גם שנה לועזית אחרת, ואני לא יודע אם אנחנו יודעים את תאריך הלידה שלו, אני לא מצאתי את החודש של הלידה, אבל נניח שזה 1707, והרמח"ל הוא שייך לזרם שאנחנו פחות מדי מכירים היום, וזה הזרם של יהדות איטליה. יהדות איטליה, יהדות מפוארת עם מסורות וישיבות ותלמידי חכמים, אולי לא הזרם המרכזי מבחינת גודל האוכלוסייה, מבחינת חשיבות הישיבות והספרות, אבל בהחלט ענף חשוב מאוד של היהדות. והוא נקרא העילוי מפדווה, כבר מילדות ונעורים. ההורים שלו הם אנשים, אנשי מסחר, המצב הכלכלי שלהם היה בסך הכל טוב, והם מעניקים לו חינוך ברמה הגבוהה ביותר, גם בקודש וגם בחול. אל תשכחו שאיטליה זה בעצם, אנחנו מדברים על התקופה של הרנסנס, קצת אחרי הרנסנס, ויש שם המון תרבות והשכלה ואומנות, ויהודים עסוקים בדברים האלו, לא רואים בזה סתירה. זאת אומרת שהוא לומד הרבה תלמוד, אבל גם תנ"ך שלמדו ביהדות איטליה, וגם להבדיל לטינית, יוונית, חוכמות חול. בכלל, פדווה היא עיר אוניברסיטאית, כי יש שם אוניברסיטה חשובה, הרבה מתקבצים לשם כדי ללמוד בעיקר רפואה. אז זאת עיר, לא יודע, כמו בוסטון של היום בארצות הברית, עיר של הרבה השכלה וסטודנטים. עד גיל 12, הרמח"ל, משה חיים הצעיר, הוא מקיף את כל הספרייה של הדוד שלו. הספרייה של הדוד שלו היא כוללת את כל הספרות התורנית הקלאסית, אבל גם מדע, פילוסופיה. אז הוא הכיר את מה שיש להכיר, הוא מתחיל לכתוב בשנות העשרה שלו, הוא כותב ספר על דיבור בפני קהל, ספר על שירה, ואז הוא מתחיל להיכנס יותר ויותר אל הקודש, ומתחבר לקבוצה מאוד מעניינת של סטודנטים, סטודנטים יהודים שמגיעים לפדווה כדי ללמוד רפואה, אבל בערב הם לומדים קבלה אצל הרמח"ל, גיל מאוד צעיר, לומדים ספר הזוהר, כתבים קבלים אחרים, גם לומדים תורת הנגלה. והחבורה הזאת, יש מי שקוראים לה חבריא קדישא, אבל היא מקובלת יותר בתור חבורת מבקשי השם. יש להם תקנונים, יש להם כללים, יש להם כנסות למי שמפריע בזמן הלימוד או לא כל כך מרוכז. חלק מהתלמידים בקבוצה הזאת הם מבוגרים ממנו, שזה כבר דבר מיוחד. למשל, בחבורה הזאת יש בין השאר את הרב משה דוד ואלי. הרב משה דוד ואלי, שמשאיר לנו פירוש קבלי מעניין מאוד על התנ"ך. האמת היא שעמיתי, הרב אליעזר קשתיאל, הוא מאוד אוהב את הפירוש הזה, אז בספר נביאים טובים, שאני כותב על סמך השיעורים של הרב קשתיאל, תראו הרבה פעמים מובאות מהכתבים של רבי משה דוד ואלי, אז הוא הוסמך לרבנות ביחד עם הרמח"ל, אבל הוא היה מבוגר ממנו, ועדיין כשלומדים את תורת הקבלה, הוא יושב בפני הרמח"ל כתלמיד בפני רבו, וכל זה קורה בתוך פדווה, והכל טוב יפה, החיים דבש, עד שבגיל 20 משהו קורה לרמח"ל. הוא חווה התגלות שאפשר להגדיר אותה כהתגלות מיסטית, הוא בן 20, ובעצם מתגלה אליו לראשונה, עד כמה שאנחנו יודעים לראשונה, מגיד. מה זה מגיד? מעין מלאך שנשלח לאדם כדי ללמד אותו סודות, כדי ללמד אותו תורה מן השמיים. בלשונו של הרמח"ל, הוא מתאר, נרדמתי ובהקיצי שמעתי קול אומר, לגלאה נחיתנה רזין תמירין דמלכה קדישה. זאת אומרת, אני ירדתי אליך כדי לגלות סודות עמוקים של הקדוש ברוך הוא, מלכה קדישה. ממשיך הרמח"ל, הוא מתאר, ואני לא רואה אותו אלא שומע קולו מדבר מתוך פי. התיאור הזה הוא מאוד דומה לתיאור אחר שאנחנו מכירים. קודם כל זה תיאור חריג, כן? אנחנו לא בעידן הנבואה. זאת גם לא נבואה, אבל זה תיאור חריג, אבל הוא לא יחידני. אנחנו מכירים עוד תיאורים כאלה,
שאולי המוכר ביותר זה דווקא הרב יוסף קארו. הרב יוסף קארו, שהוא תלמיד חכם עצום בנגלה, הבית יוסף, שמחבר גם את פירוש הכסף משנה על הרמב״ם, וכמובן את השולחן ערוך, אז הוא בוודאי היה איש של ש"ס ופוסקים, אבל הוא גם מתאר תיאור דומה, ויש לו אפילו ספר שנקרא מגיד מישרים, אלה דברי תורה שנמסרו לו מפי מגיד. אז התופעה הזאת היא מוכרת, שוב, בשוליים, דבר מיוחד, לא כל אדם זוכה לזה, אבל התופעה הזאת היא מוכרת, והרמח"ל טוען שכבר בגיל 20 יש לו מגיד, והוא בהתחלה מסתיר את ההתגלויות האלה, כשזה מתחיל לפקוד אותו, כשהמגיד מתחיל לדבר איתו, אז הוא מניח את הראש שלו על השולחן, ככה הוא מבקש להסתיר את זה. אז אם אתם רואים מישהו בבית המדרש מוריד ראש, מי יודע, אולי בדיוק מגיד מדבר איתו. אבל בכל מקרה, אחרי חצי שנה הוא מתחיל לחשוף לפני התלמידים הקרובים אליו את ההתגלויות האלה. ומה המגיד הזה מלמד אותו? הוא מלמד אותו תורת הקבלה. בעצם הוא מכתיב לו ספרים שלמים. קשה באמת להסביר בצורה פשוטה, רציונלית, מישהו שמספיק לכתוב כל כך הרבה. שטף הכתיבה אצל הרמח"ל הוא עצום. גם הוא יעסוק רק בכתיבה תורנית כל החיים, ובלי כל התלאות שאנחנו נתאר עוד מעט, והחיים המאוד קצרים שהיו לו, קשה להאמין שאדם אחד יחבר כל כך הרבה. אז המגיד הזה הוא בעצם איזושהי השראה אלוקית. אני לא יכול להסביר את התופעה הזאת שאני לא מבין אותה לי, לא הייתה התגלות כזאת. השורה התחתונה היא שיש פה משהו רוחני, עליון, הופעה אלוקית, והוא מתחיל לגלות את זה לתלמידים הקרובים אליו. ובין השאר המגיד הזה מגלה לו זוהר תניאנה, זוהר שני, מין גרסה חדשה לספר הזוהר. ובואו, זה נשמע קצת יומרני, שאדם בגיל 20 טוען שיש לו התגלויות, ושהוא בעצם כותב זוהר חדש, הוא גם כתב 150, לא בדיוק פרקי תהילים, אבל משהו שמקביל לפרקי תהילים, כאילו תהילים של זמננו. יש איזושהי שמועה שהוא כנראה לא אחראי עליה, אבל שאלה תהילים שיגידו לעתיד לבוא, זה יחליף את התהילים של דוד המלך. זאת אומרת, מתחיל להיות ברור שמשהו משונה קורה במעגל הלומדים הזה בפדואה, וזה סביב הדמות הזאת. אבל מי שבאמת מסבך את הרמח"ל, זה יהודי יקר, תמיד חכם, בשם רבי יקותיאל גורדון. הרב יקותיאל גורדון הוא גם כן, הוא תמיד חכם, הוא בא, אם אני לא טועה, מווילנה. הוא מגיע לפדואה כדי ללמוד רפואה, אבל הוא משלב את זה עם לימודי קודש, והוא מעריץ גדול של הרמח"ל, הוא ממש לא התכוון להזיק לו. הוא כותב מכתבים בשנת 1729 למניינם, והוא מספר במכתבים האלה על ההתגלויות האלה של הרמח"ל. הוא כותב פה ככה: יש כאן בחור אחד רך בשנים, בין כף ג' שנים, זה כבר כשהרמח"ל בן 23, כשהתופעה הזו היא כבר סיפור של שנתיים שלוש, יש כאן בחור אחד, רך בשנים, בין 23 שנים, קדוש יאמר לו, הרי הוא מורי ורבי, בוצינה קדישה, איש אלוקים, כבוד שם, כבוד הרב משה, חיים לוצאתו. והנה, כבר שנתיים וחצי, הנה הוא מתארך לנו את זה, נתגלה לו מגיד, מלאך קדוש ונורא, והיה מגלה לו סודות נפלאות. כך במקור, אנחנו היינו אומרים היום סודות נפלאים. אך גם קודם, כשהיה בן י' שנים, ידע את כל כתבי הארי בעל פה, ואליהו בא אליו תמיד ואומר לו סודות. זאת אומרת, הוא חושף לנו עוד משהו, שיש לו גם גילוי אליהו, ואת זה למי הוא שולח? הוא שולח את זה לרבנים, כדי לספר להם בהתלהבות. הרבנים האלה הם רבנים מהמתנגדים, המתנגדים, המתנגדים לחסידות. אלה שחששו מאוד מכל ה... תראו. צריך היה לעשות פה עוד שיעור מבוא, אני אעשה את זה ב-2-3 דקות. אנחנו מדברים פה בסך הכל פחות מ-100 שנה אחרי הפדיחה, אם מותר לי לומר, של העם היהודי בדורות ההם, וזה המשיח השקר שבתאי צבי. שבתאי צבי היה אמון על כתבי הארי, הוא היה אדם שבשנות ה-20 המוקדמות שלו מאוד החשיבו אותו, לפחות במקומות מסוימים, עד שלמדו יותר להכיר אותו, והוא חובר לנתן העזתי, שהוא ממש היה ככה איש של קבלת הארי, ויש תסיסה משיחית גדולה בעם ישראל, וזה מסתיים בפחי נפש, כאשר שבתאי צבי מתאסלם, וזה כל זה אחרי שהוא באמת מילא את הראש של כלל ישראל בהרבה מאוד שטויות, ודברים קשים, וגם מעשים קשים, וכל מיני סטיות וטומאה,
ממש תקופה אפלה וחריגה מן ההלכה, וסיפור אפל, סיפור אפל, והרבה רבנים הלכו איתו ותמכו בו, וכולם התלהבו ועסקו בקבלה עד האירוע הזה. וביום שאחרי, אין לנו מדינה מסודרת עם ועדות חקירה, אבל מסיקים מסקנות. והמסקנות האלה זה להיות הרבה יותר זהירים בהפצת לימוד תורת הקבלה. קבלה זה הופך להיות משהו שאומרים רק אחרי גיל 40, כאשר אדם מילד קרסו בשס ובפוסקים, ולהיזהר מאנשים שמדברים בסגנון משיחי יותר מדי. ויש עדיין כל מיני איים בעם היהודי של שבתאים, שמאמינים עדיין במשיחותו של שבתאי צבי, למרות שהוא כבר מת. אז חלק ממש מאמינים בו עד הסוף, זו קט שעד היום יש שרידים שלה בטורקיה, חלק למחצה לשליש ולרביע, חלק מקבלים את התיאולוגיה, חלק הם מקבלים את הכתבים שנתן העזתי. אז יש אנשים שעדיין מפיצים את הדברים האלה, והם יודעים שאי אפשר להגיד את זה בכל, ולכן מתפתחים גם ציידים, ציידי כופרים, ציידי שבתאות, אנשים שלפעמים בצדק, אבל לפעמים גם שלא בצדק, חושדים במי שמגלה רוח לא כל כך שגרתית, חושדים בהם שהם שבתאים. אחד האנשים האלה זה רבי משה חגיז, ממשיך את המפעל של אבא שלו, הוא חכם ירושלמי שפועל גם באירופה. עוד לפני הסיפור של הרמח"ל, כתב הרב חגיז שיש לנעול את דלתות הקבלה בפני כל אדם, יהיה מי שיהיה. ועוד הוא כתב, אסור לחבר בעניין הקבלה, אסור לכתוב כתבים קבליים, אפילו שלא יהיה אלא כמריק מכלי אל כלי. כלומר, גם אם אתה לא מוסיף שום דבר מעצמך, כי הפירושים שנתן העזתי היו מאוד יצירתיים, הוא הוסיף, איכשהו הנדס את הכל שזה יוביל להכרה במשיכותו של שבתאי צבי ולהתרת איסורי תורה, הוא אומר, גם אם אתה רק מריק מכלי אל כלי, כלומר, מסביר את מה שכבר כתוב ולא מוסיף שום דבר משלך, עדיין לא לחבר יותר שום דבר בעניין הקבלה. והמכתב הזה של יקותיאל גורדון מתגלגל לרבי משה חגיז, זה מדליק אצלו את כל הנורות האדומות, מסיבות שניתן להבין, והוא פונה, אז הוא יודע שהבעיה, הרמח"ל הבעייתי, הוא באיטליה. באיטליה הרבנים החשובים יותר, בית הדין החשוב ביותר, יושב בוונציה. הם נחשבו מעל פדואה. אז הוא פונה לרבנים בוונציה ומזהיר אותם מפני התופעה הזאת, מבקש מהם לבדוק את זה. והם פונים לרבנים של פדואה, והם אומרים, הרמח"ל, הרמח"ל בסדר גמור, אנחנו מכירים אותו, תלמיד חכם, ומדברים עליו טובות, יש לו רב בשם הרב ישעיהו בסן, שערב לו, לא שהרב בסן היה לגמרי רגוע עם כל מה שקורה אצל תלמידו, אבל בסך הכל הוא בוודאי נתן לו גיבוי וגב, אבל הרבנים מוונציה מתעקשים, והרבנים מפדואה מודים שהוא כן קצת חריג, גם בחיצוניות שלו, הרמח"ל, אנחנו לא יודעים בדיוק איך הוא היה נראה, ואנחנו יודעים שהוא היה מגולח למשעי. זו תקופה שבה אפילו מי שאינם רבנים לא היו כל כך נוהגים להתגלח בעם היהודי. זו תקופה שעדיין כולם דתיים, ורוב המתגלחים בכלל מתגלחים בתר, שזה איסור תורה. כמובן שהרמח"ל לא עשה את זה בצורה כזאת, אבל רוב האנשים עם זקן, הוא היה מגולח לגמרי, הוא בן 23 כבר, הוא גם לא נשוי. זאת אומרת, יש פה כל מיני, לא אדם קונבנציונלי בכלל. בסוף, בשנת 1731, הוא מתחתן עם מישהי בשם ציפורה, משה וציפורה, זה כמו הזוג המקראי, גם ההורים שלי אגב, שמו של אבי זכרו לברכה היה משה, ושמה של אמי, תיבדל לחיים טובים וארוכים, השם הוא ציפורה. אז הם מתחתנים, ורבני פדואה בעצם סוגרים עם הבית דין בוונציה, שהם הולכים להשביע את הרמח"ל, שהוא לא יעסוק בקבלה כל זמן שהוא בפדואה, שהוא ימתין לגיל 40. אני עושה פה קצת מה שנקרא ספוילר, הוא הכלכלן, הרמח"ל כנראה לא מגיע בכלל עד גיל 40. בכל מקרה, הרמח"ל, הוא חותם על זה, כמובן בחוסר חשק גדול, הוא מרגיש שהוא נחשד על לא עוול בכפו, אבל הוא מתחייב שהוא לא יכתוב עוד בלשון הזוהר, והוא לא יכתוב דברים בשם מגיד, ויותר מזה, הרב שלו, הרב ישעיהו בסן, הוא לוקח את כל הכתבים שלו, שכבר בגיל 23, היו לו המון כתבים, עשרות, אני חושב, כתבי יד, ונועל אותם בתיבה, תיבה מסתורית, שבכל הדיונים על הרמח"ל, מדברים על התיבה הזאת, עוד מעט נגיד מה היה סופה של התיבה. התיבה הזאת יש לה שני מנעולים, וכדי שאף אחד לא יוכל לפתוח את זה לבד, ומפקידים את המפתחות בידי אנשים נאמנים, ולכאורה, בזה היה אמור להסתיים העניין.
אבל רבי משה חגיז, מאופיו הוא היה טיפוס קנאי, וכמו שאמרתי, מילה תפקיד גם חשוב, והוא ממשיך לחשוד ברמח"ל, וממשיך לפקח. ראיתי מישהו שטוען שבשלב מסוים הרב חגיז היה כל כך נגד הרמח"ל, שלא רק שהוא דרש לשרוף את כתביו, אלא הוא התחכך עם המחשבה שאולי צריך להלשין לאפיפיור שיש פה כופר, כלומר מישהו ש... לא נעים להגיד, שהוא רצה אולי שישרפו לא רק את הכתבים, אלא גם את הכותב. אז זה לא קרה ברוך השם, אבל יש לנו בהיסטוריה של העם היהודי הלשנות ומערבים נוצרים בזה, זה היה סביב כתבי הרמב״ם, הרמח"ל מאוד דומה לרמב״ם במובן הזה, לא הרמב״ם הכותב ההלכתי, אלא הרמב״ם של המורה נבוכים ושל הכתבים המחשבתיים, האמוניים. וכמו שאמרתי, צריך תמיד להבין גם את ה... אנחנו היום כולנו מאוד פרו רמח"ל, אבל צריך להבין שבאמת הוא היה חריג, הוא היה חריג בנוף. הוא התבטא שהוא בעצם מין צלע, הוא ראה את עצמו כצלע שלישית של ההתגלות של תורת הנסתר בעם ישראל. זאת אומרת, יש את רשב"י, ויש אחריו, בפרש של המון דורות, את הארי הקדוש, והוא השלישי. ולא רק שהוא שלישי, אלא שהוא העיקרי, שוב, הוא מייחס את זה למגיד, אבל בסוף, הדברים שהוא כותב, זאת ההלכה הקובעת בעולם של תורת הנסתר, שאדם מאוד צעיר יגיד דברים כאלה, עם כל הכישרוניות, ושיש אצלו עיסוק בהרבה רעיונות משיחיים, זה מאוד מובן למה בתקופה כזאת זה, כאמור, מדליק נורות אדומות. בכל מקרה, בשלב מסוים העסקים של המשפחה כושלים, אבא של הרמח"ל נפטר, אחיו עובר לאמסטרדם, והרמח"ל רוצה בעקבותיו גם כן לעבור לשם. ובדרך לאמסטרדם הוא עובר בוונציה. בוונציה חושדים בו, כיוון שהוא היה מסומן, שהוא עובר לא רק למטרות פרנסה, אלא גם כדי להדפיס ספרים חדשים. ואמסטרדם זה מרכז גדול של תעשיית הדפוס, ואחיו היה קשור בעסקי הדפוס. והוא ממשיך, הוא יוצא מוונציה, אבל אז בוונציה קולטים אותו. הוא ממשיך במסע שלו לאמסטרדם, אבל רבי משה חגיז מקבל, על שנה, לא יודע איך לקרוא לזה, מקבל את המידע שהרמח"ל יצא לדרכו. ואז הוא שולח מכתב לאנשי פרנקפורט ומיין. יש שתי ערים, פרנקפורט בגרמניה, פרנקפורט על נהר המיין ופרנקפורט אורדר, על נהר אחר. אז פרנקפורט ומיין, קהילה יהודית חשובה. אני בדקתי אגב, בהכנה שעשיתי, אז אני בדקתי בגוגל מפס, גם היום אם אתה רוצה לנסוע ברכב שלך מוונציה לאמסטרדם, אתה תעבור דרך פרנקפורט ומיין. והוא שולח רבי משה חגיז עזרה לרבנים, הוא אומר לבית הדין, מישהו מאוד מסוכן, עובר דרך, זה כמו מחסום של צהל, שמודיעים שחבל, להבדיל חלילה, כן, אבל עובר דרך המחסום, וזה מה שקורה, הם עוצרים אותו שם, הוא מגיע לדבר עם הרב של פרנקפורט, והרב מקבל אותו מאוד מאוד בקרירות, והם בעצם מונעים ממנו להתקדם, ומאלצים אותו שוב להישבע לחדש את השבועה שלו. שהוא לא הולך לעסוק בקבלה, שהוא לא הולך להדפיס את הספרים, מאוד משפיל, אבל בסופו של דבר הוא מקבל על עצמו את הדין. אני לא חושב שפנימית הוא ראה את עצמו מחויב לזה, כי זה הוצא בצורה לא הוגנת ובכפייה. ואם לא, זה לא מספיק גרוע, אז רבני פרנקפורט גם מקבלים לידם, דרושים ומקבלים את אותה תיבה נעולה, שבה יש את הכתבים של הרמח"ל. והם צריכים לדון, האם לשרוף את הכתבים האלה כמו ספרי מינות. תראו, אגיד לכם את האמת, לא נראה לי שהם הבינו כל כך טוב את הכתבים האלה. קשה גם היום להבין אותם, אני לא חושב שהייתה להם את ההכשרה להבין בדיוק מה שכתוב בספרים האלה. אנחנו גם לא יודעים בדיוק מה היה כתוב בספרים האלה, כי הם נעלמו מאיתנו. השורה התחתונה זה שמחליטים, אנחנו לא נשרוף את זה, לא נחליט שאלה ספרי מינות, אבל אנחנו נגנוז אותם. ולכן הם קוברים את התיבה הזאת. הם קוברים את התיבה הזאת, איפשהו מתחת לרחובות של פרנקפורט יש אוצר. אני לא יודע, אולי צריך להדליק מפה תנועה של חופרים שיחפרו את הרחובות של פרנקפורט. על פניו, לכאורה, יש אוצר אדיר. זה, אני לא אגיד שזה משהו ברמת כלי המקדש, אבל קרוב לזה, בין הדברים שאנחנו חולמים שיום אחד יתגלו, יש תיבה עם כל הכתבים, עשרות ספרים של הרמח"ל בכתבי יד, שהם נמצאים כנראה שם קבורים איפשהו, לא יודע איפה.
בכל מקרה, הרמח"ל מצליח להגיע לאמסטרדם, שם יש יהודים פורטוגזים, שהם יודעים להעריך את הרמח"ל, מקבלים אותו בכבוד, כנראה שגם הוא לומד עם הניסיון החיים שלו, מה להגיד, למי להגיד, איך להגיד, ואז זו תקופה מאוד טובה, הוא עובד גם, גם בהוראה של, של תורה, אבל גם הוא עוסק בליטוש יהלומים, גם כן משהו מיוחד בביוגרפיה, לא במגדולי ישראל יש להם את זה, אם כי נדמה לי שהרב שטיינמן היה קשור בצירותו לתעשיית היהלומים. בכל מקרה, אז הוא כותב דרך השם, דת תבונות, שאלה ספרים קבליים, אבל יותר רציונליים, יותר מנומקים, פחות בסגנון כזה של הופעה של רוח הקודש, ואז הוא כותב גם את ספר מסילת ישרים. ספר מסילת ישרים, שהוא ספר מוסר, בנוי על ממרי חז"ל, מי שקורא אותו בעין קבלית, הוא כן מוצא שם אי אלו רמזים וכיווני מחשבה, אבל זה לא ספר קבלה, זה ספר מאוד מאוד שווה לכל נפש. האם זה שהוא מחבר את הספר הזה, זה היה איזושהי תגובה לכל מה שעבר עליו, וניסיון קצת להרגיע את כולם ולכתוב משהו, כשאתה יותר מדי שנוי במחלוקת, אז אתה רוצה לחזור לקונצנזוס ולהגיד משהו. אני לא יודע אם היו לו שיקולים כאלה, אבל אם היו לו, אז הם לא, אין להם רמז, לא בהקדמה שלו ולא בספר עצמו. אני לא יודע, אבל בכל מקרה, אז הוא כותב את הספר הזה, והוא לא רק כותב ספרות קודש, הוא גם ממשיך את הכתיבה שלו של ספרות חול, ספרים על דקדוק, ספרים על לוגיקה, תורת ההיגיון, והוא כותב גם מחזות, הוא היה מחזאי. אז לכן זו אחת הסיבות שהמשכילים כל כך התחברו אליו. הוא כותב מחזות בסגנון של התיאטרון האיטלקי. אמרנו, הוא היה איש של, הכיר את התרבות שסביבו. בכל מקרה, אז זה ממש דמות מופלאה. באמת, אחד האנשים שהיינו רוצים להכיר, קשה לתאר את הדמות הזאת. אחרי כמה שנים הוא מתכנן את העלייה שלו ארצה, והוא ומשפחתו מוכרים את כל מה שיש להם ועולים ארצה. הוא נוחת באקו, שם יש את הנמל, שיהודים עולים לשם, כותב קצת לתלמידים שלו, מספיק להסתובב קצת בטבריה, כנראה בירושלים, ואז פוקד את משפחת לוצאטו אסון. יש מגפה שם בעיר וכל המשפחה נמחקת, שזה הוא, אשתו ובנו. ואפילו על המיקום המדויק של הקבר שלו, גם כן יש מחלוקת. זה אדם שנוי מחלוקת שמנפיק לנו ספר, שהוא הספר הכי מוסכם. לא, יש, כי בעיקרון, במשך הרבה שנים חשבו שזה בטבריה, בשנים האחרונות התחזקה אצל החוקרים הסברה השנייה שהקבר הוא ליד אקו, בכפר יסיף, לפני כן חשבו שזה מזויף, כנראה שזה לא מזויף. לא יודע, כמובן שהעיקר ברמח"ל זה לא איפה הוא קבור, אלא איפה פוגשים אותו, ופוגשים אותו בספרים שלו, בייחוד בספר מסילת ישרים שאותו נלמד. אז הוא נפטר בשנת 1744 למניינם, בכ"ו באייר. גם על הגיל שלו המדויק יש מחלוקת, אבל די ברור שהוא לא היה בן 40. זאת אומרת, הוא היה כנראה בן 38, יש כאלה שמתארכים את זה אחרת. הוא הספיק לכתוב למעלה מ-80 ספרים. כמחציתם הגיעו לידינו, לפעמים לא ברור מה הוא בעצמו כתב, מה התלמידים כתבו, אבל בכל מקרה אפשר לחלק את הספרים שלו לשלושה סוגים, לשלוש קטגוריות. יש ספרות ושירה שהם כמעט חילוניים, ספרות של חול, מחזות כמו שאמרנו קודם, יש ספרות המוסר, ויש הרבה, הרוב אולי, על קבלה, תורת הנסתר, הנהגת השם את עולמו. אז לסיכום, יש פה בן אדם מקובל, לא מקובל, שכותב ספר שהפך להיות מאוד מקובל. לגבי הספר עצמו, ספר מסילת ישרים, יש אותו בכל מיני מהדורות, אני אשתמש במהדורה המקובלת בישיבות, המהדורה הזאת הוצאת אשכול, אם אני לא טועה. וכתוב פה הוצאת אורות חיים. בכל מקרה, אז הספר הזה מסילת ישרים. מה כל כך מיוחד בספר? הזה שהפך אותו להיות כל כך משפיע ומקובל על כולם. קודם כל, הספר הזה הוא בנוי על מאמרי חז"ל. זאת אומרת, זה לא איזה מישהו שמייסד איזושהי שיטה חדשה שלא הכרנו, אלא הוא מייסד את כל דבריו על דברי חז"ל.
מה שכן, אז תגידו, אז זה רק לקט, זה ממש לא רק לקט, כי הוא לוקח מאמרים של חז"ל שהם בודדים והם פזורים פה ושם, הוא שוזר אותם באומנות רבה יחד, והוא בונה מזה לימוד שיטתי. אבל עדיין זה לא איזה מישהו ששם את עצמו ואומר, בואו תקשיבו לי, תהיו חסידי רמח"ל. לא, זה בנוי על חז"ל. וזה גם האיזון בספר בין חדשנות לבין הליכה בתלם. זאת אומרת, הוא לא מנסה פה להמציא את הגלגל מחדש. יש בספר המון חידושים, אבל אתה לא צריך להיות רמחלאי, אין מילה כזאת. אתה לא צריך להיות חסיד של הרמח"ל באופן אישי כדי להתלהב עם מסילת ישרים. אז במובן הזה גם כן זה שווה לכל נפש. עוד משהו חשוב בספר זה שהוא הדרגתי. הרבה ספרי מוסר, פלא יועץ, ספרים אחרים, אורחות צדיקים, אין שם הדרגתיות. הוא מדבר על המידה הזאת ועל המדידה הזאת ועל המידה הזאת, אז זה מעניין כספר לימודי, אבל כשאתה רוצה ליישם, אתה קצת הולך לאיבוד ואתה גם קצת מתייאש, בגלל שיש כל כך, אז הרי מה זה ספרות המוסר? זה ספרות תובענית, היא דורשת ממך המון, והיא גם דורשת ממך להתבונן פנימה, ולא תמיד לאהוב את מה שאתה רואה שם, ולעבוד על עצמך, ו... אתם מכירים את הפקדים הקשוחים, שאצלם זה אף פעם לא... היה לי מפקד שהיה פותח כל בוקר, מפקד כיתה בצנחנים, במשפט, בוקר לא כל כך טוב, מחלקה 2. אז בבקרים הראשונים, אנחנו עוד היינו תמימים, וחשבנו שהבוקר הזה הוא לא כל כך טוב, בגלל משהו שעשינו, בגלל משהו שאולי אפשר... להתנהג יותר טוב, כן יהיה בוקר טוב, עד שהבנו, אף בוקר הוא לא טוב, אף בוקר הוא לא טוב במיוחד, תמיד זה יהיה בוקר לא כל כך טוב, השאלה היא עד כמה ולמה וכמה נשלם על זה. אז יש טיפוסים של מוסר, מוסרניקים, אנשים שכל הזמן דורשים ממך, וספרות המוסר היא ספרות שהיא לא תמיד נעימה לקריאה, כי כל הזמן הוא אומר לך, תשמע, בוא, עזוב, אתה לא בסדר. אתה כן תיקנת את זה? לא באמת, אתה עדיין קצת שקרן וקצת גאוותן וקצת... אז לפעמים זה מדכא אנשים, כל התביעות של ספרות המוסר. גם ספר מסילת ישרים הוא ספר שדורש המון מאדם, אבל לפחות זה בנוי בצורה הדרגתית. הוא מתחיל להתח... זה בנוי על הברייתא של רבי פנחס בן יאיר, שזהירות מובילה לזריזות וכו'. נלמד את זה כשנגיע לספר עצמו. יש בספר הזה גם חלוקה מראש בין הצדיק לבין החסיד. הצדיק הוא... עד פרק י' ב', כולל, שזה עמך כולם צדיקים, אלה דברים שמצופה מכל אחד לשאוף, ליישם ולהגשים. אחרי זה אבל יש את המדרגות המתקדמות, שזה החסיד. לא כל אחד צריך להיות חסיד. הלוואי שנזכה להיות צדיקים של ספר מסילת ישרים, כי זה גם, זו גם עבודה של חיים שלמים. אבל בכל מקרה, כשאתה לומד על החסיד, הוא מראש מרגיע אותך, תשמע, אתה לא חייב. אלה דברים שאתה יכול להריץ כתכונות אצל אחרים, לא בטוח שאתה צריך להגיע למידת הפרישות ולמידות נשגבות אחרות. עוד דבר מיוחד בספר הזה, זה שיש בו התייחסות למה שהרמח"ל מגדיר כמפסידים. הוא מלמד אותך על מידה מסוימת, אבל הוא גם מקדיש פרק שלם כל פעם, כדי להסביר מה הם המפסידים של המידה הזאת. כלומר, הרי כולם רוצים את המידות הטובות. למה כל כך מעטים מצליחים ליישם אותם? זה בגלל שיש פה בגים מוטמעים בנפש האנושית. וזה גאוני. זה במידה רבה ההבדל בין טקטיקה לבין אסטרטגיה. כשאתה עושה תוכנית טקטית, אתה אומר, אני רוצה להגיע מנקודה A לנקודה B, ואתה מאוד אופטימי. אבל כשאתה חושב בחשיבה אסטרטגית, אתה אומר, רגע, מי השחקנים הנוספים? מי ימנע ממך להגיע מהנקודה הזאת לנקודה הזאת? איזה דברים צפויים? אתם יודעים, כל תוכנית עבודה רצינית, בין אם זה בתחום הכלכלי, בין אם זה בכל תחום בחיים, מביא בחשבון גם את הדברים שעלולים להכשיל אותך. תוכניות שהן אופטימיות מאוד, מראש אנחנו לוקחים אותן, מי שמנוסה בחיים לוקח אותן פחות ברצינות. אז הרמח"ל, על כל מידה, זה לא רק שהוא מתייחס למפסידים, לדברים ש... מונים איתנו להצליח. הוא מקדיש לזה פרק שלם, וזה לא רק עניין כמותי. כעורך ספרים אני יכול לומר, כשאתה מגדיר משהו בתור פרק, אתה אומר, זה נושא בפני עצמו. זה לא רק העניין של כמות המילים, אלא אני רוצה שתבין, זה עולם שאתה צריך להיכנס לתוכו. אז זה גם חידוש של הספר, ההתייחסות הנרחבת למפסידים. יש עוד משהו מקסים בספר הזה ובכל הכתיבה של הרמח"ל, וזה העברית, איזו עברית יפה, צחה, משובחת. זו עוד הסיבה שמשכת המשכילים.
אל הרמח"ל. יוסף קלאוזנר, הפרופסור הנודע מהאוניברסיטה העברית, מראשית ימיה, הוא כותב שהרמח"ל הוא תחילת העברית המודרנית. זאת אומרת, זה פעם ראשונה שמישהו, לא יודע, אני אגיד ש... מאז הרמב״ם לא הכרנו מישהו שכותב בעברית כל כך יפה. חיים נחמן ביאליק, הוא מעריץ את הרמח"ל. הוא כותב עליו מאמר בשם הבחור מפדובה. שם הוא כותב בין השאר, אני מצטט, ואם לא השכלנו, אנחנו בני העם היהודי, אם לא השכלנו עד היום לקבוע את שמו של רב משה חיים לוצאטו כמזוזה בשער הכבוד של היכל היצירה העברית, אשר כל היוצא והנכנס ייגע בה בחרדת קודש וישק ידו למו פיו, ואם עד עתה לא ידענו להשכין את אור חיה ואישיותו ויצירי רוחו בנפש הדור, אור תמיד לא יכבה, אותו, כי אכן דלונו, דלונו עד מאוד. בעברית פשוטה, ביאליק אומר שזו תעודת עניות שלא ידענו עד היום לתת לרמח"ל את המקום שלו, איך הוא מגדיר אותו, ראוי להגדיר אותו, כמזוזה בשער הכבוד של היכל היצירה העברית. כלומר, הרמח"ל הוא השער, הכניסה, הוא הפתח, עברית יפה, משובחת. זה לא הדבר הכי חשוב, אבל זה מה שנקרא חזה להצטרופה, זה נלווה, מצטרף. אני אגיד לקראת סיום שבשנות ה-90 של המאה ה-20 התגלה כתב יד, זה היה מאחורי מסך הברזל, לכן לא היה בידינו לפני כן, התגלה כתב יד של גרסה אחרת שהרמח"ל כתב לספר מסילת ישרים, זה נקרא סדר ויכוח. זה פחות או יותר אותו תוכן, אבל זה מופיע בצורה שהיא באמת כמו המחזות שהוא כתב, כלומר יש שם דיאלוג בין דמויות. יש שם דמות אחת שזה החכם, הוא אדם ירא שמיים אבל גם רחב אופקים, והוא לא כל כך מבין את הטיפוסים שמקדישים את עצמם, כמו שהיום לפעמים יש איזה, נגיד יש לך חבר שלמד איתך ופתאום אתה שומע שהוא נהיה ככה דוס כבד והוא משקיע את כל כולו בלימוד תורה ואתה אומר, בסדר, גם אני בעד לימוד תורה, אני דתי, אבל כאילו, הוא יגזיר, אתה לא מבין כל כך מה הוא מוצא בזה. ואז אתה פוגש אותו ואתה נכנס איתו לשיחה והוא מסביר לך שזה עולם ומלואו והוא פותח לך צוהר לתוך העולם שלו. אז זאת הדמות השנייה בספר וזה החסיד. אז זה בעצם דו שיח, זה לא כמו ספר כוזרי שאז המלך ממש בא מרחוק. אבל זה דו שיח בין החכם, החוקר, רחב האופקים, לבין החסיד שמקדיש את החיים שלו לחסידות. חסידות לא במובן של תנועת החסידות שעדיין לא קיימת בתקופה הזאת, אלא של עבודת השם, של להיות יהודי אידיאלי. כנראה שהרמח"ל כתב את סדר ויכוח לפני שהוא כתב את מסילת ישרים שלנו, והוא התכוון שהספר יהיה כך. למה בסוף הוא כותב את המסילת ישרים שאנחנו מכירים ומוותר על סדר ויכוח עד כדי כך שזה נעלם? אנחנו לא יודעים. יש כל מיני תיאוריות של תלמידי חכמים, להבדיל של חוקרים. מה שאני אגיד זה שפשוט אנחנו מכירים את זה. זאת אומרת, סדר ויכוח יכול להיות טוב כהעשרה, פרשנות, כבסיס להשוואה, אבל ספר מסילת ישרים שהתקבל בכל ישראל ונערץ על כל ישראל, זה הספר כמו שאנחנו מכירים אותו, ולכן אנחנו נלמד אותו. בעזרת השם אנחנו לא נדלג על שום דבר, נלמד מילה במילה, נרחיב גם על המקורות והציטטות, שהרבה פעמים ככה מריצים אותם, לא תמיד מבינים, אז אנחנו ננסה באמת לבאר את הכל. ננסה גם לשים דגש על לקחת את זה לחיים, להטמיע את זה בחיים שלנו, בחיים המוסריים, לדבר על ההתאמה של הרעיונות האלה לעידן שלנו, איך להיות יהודי של מסילת ישרים, בתקופה שלנו. לסיום אני אגיד, סתם מחשבה ככה להשראה עבורנו בתור בני אדם. הרמח"ל כאמור נפטר כנראה בגיל 38, אם לא פלוס שנה, פחות שנה, אבל סביב גיל 38. הארי הקדוש, עוד צלע צלע מרכזית מאוד בתורת הנסתר, אז הוא גם כן נפטר באותו גיל של 38, ורבי נחמן מברסלב גם הוא נפטר בגיל 38. אם אני מחבר את שנות החיים של הארי, של הרמח"ל ושל רבי נחמן, אני ביחד לא מגיע ל-120 של 120 שנות חיים של אדם. וכל אחד מהאנשים האלה הוא באמת בנה עולמות רוחניים כבירים ומעצב ומשפיע על החיים של אנשים עד היום, אז זה מלמד אותנו כמה אפשר להספיק. הנה, תראו איזו השפעה אדירה לאנשים שבסך הכל חיו
חיים קצרים מאוד. אז שנזכה באמת ללמוד את כל הספר הזה ביחד. תודה רבה לכם. שלום.